חברת סקר גרופ הקימה בקניון הזהב החדש בראשון לציון את אחד ממיזמי הפרסום המרתקים שהוקמו בישראל. מסך לד ענק בשטח של 250 מטרים רבועים, כמו אלה המוצבים בטיימס סקוואר בניו יורק או בלאס וגאס. ישבנו וחשבנו מה אפשר לעשות שקשור לפרסום ועוד אין בארץ. משהו שונה, משהו גדול, משהו מיוחד, משהו עצום, משהו שכולם ידברו עליו, משהו שכולם ירצו לפרסם בו. ואז החלטנו להקים מסך, ולא סתם מסך, 250 מטר מרובע של מסך לד סקרין ביחידה אחת. אין דברים כאלה. סקר גרופ הוקמה בשנת 2005 על ידי אשר דמבה ואלון סקר. היא החברה המובילה בישראל בתחום הפרסום בחניוני קניונים, כמו קניוני עזריאלי, שבעת הכוכבים, רננים ואחרים. בין המפרסמים הבולטים ניתן למצוא את חברת בזק, H-Turn, ורדינון, אורנג' וגאפ. החברה מתמחה גם בהפקות בתחום הדפוס הדיגיטלי, כשבין לקוחותיה עיריית תל אביב-יפו, פלאפון ורשתות שיווק שונות. תחום נוסף שהחברה מובילה בו הוא הקמה, ייצור ושיווק של שלטי פרסום ענקיים על קירות בניינים. ברגע זה אנחנו ממש רואים איך העבודות מתבצעות כאן בקניון. ממש עכשיו מתקינים את המסך הראשון. זה מורכב מ-150 קבינות שאנחנו מעלים אותם למעלה אחד-אחד ומחברים אותם ויוצרים מסך ענק. חברת סקר גרופ המתמחה במתן שירותי פרסום מתקדמים, שיווק והקמת מערכות מדיה עושה היסטוריה ומשיקה את מסך הלד הגדול בישראל, במזרח התיכון ובאירופה. בעולם כולו, מסכים בודדים בגודל הזה. הפרויקט הייחודי הוא צעד משמעותי קדימה לחברה בפרט ולענף הפרסום כולו. מסך לד ענק וייחודי בגודל של 250 מטרים רבועים, אלא שלא רק הגודל קובע. המסך של סקר גרופ משדר באיכות High Definition, וככזה הוא אינו מוגבל לשידור פרסומות בלבד. ניתן לשדר על המסך גם הופעות חיות, סרטים, תוכניות טלוויזיה ושידורי ספורט, כשהתוכנית לעתיד היא להפוך את המתחם כולו מעת לעת לדרייבין מהגדולים בעולם, תוך מתן אפשרות לשמע על ידי טכנולוגיית הבלוטות' בסמארטפונים. העבודה על הפרויקט הייתה מורכבת ומאתגרת, כשעלות הבאת המסך והפעלתו נאמדת בכ10 מיליון שקלים. לצורך הפרויקט, בעלי החברה הגיעו לסין, ליצרן המתמחה בייצור מסכי לד באיכות מהגבוהות בעולם. יחד עם היצרן תכננו את מבנה המסך והתאמתו לגודל העצום, כשבשונה מהמסכים הרגילים, המסך של סקר גרופ בקניון הזהב החדש מתאים לכל תנאי מזג האוויר ולכל תנאי התאורה. זאת עם הפעלה מותאמת חיישנים לשעות השמש. את המסכים האלה אנחנו הבאנו מסין ויצרו אותם במיוחד לקונסטרוקציה המתאימה פה, וזה מסך לד שמורכב ממיליוני לדים שיוצרים לנו איכות ורזולוציה שלא נראתה עוד בארץ. צוות הקמה מיוחד עבד לילות כימים במשך חודש עוד לפני הגעת המסך לארץ. צוות העובדים שמנה עשרות אנשים כלל מסגירים, מומחים לעבודה ולהתקנה בגובה, מנופאים, מומחים להרמת מסעות כבדים ומפעילי ציוד הנדסי. כל אלה הגיעו במיוחד לאתר בכדי להקים את הפרויקט המורכב הזה, ואז, כשהכל הסתיים, הגיע רגע ההפעלה. האמת, אני עכשיו רואה את זה פעם ראשונה, את ההקרנת ניסיון, אני עמום מהרזולוציה ומהאיכות. הפנטזיות הן מדהימות. אני חושב שדרייבין זה לא דבר מופרע, זה דבר שאנחנו רוצים ואני מאמין שנעשה. עכשיו אני נמצא פה בחנייה ואני ממש מדמיין איך ישבו כאן 2,000 או 3,000 אנשים ועוד 1,000 מכוניות, ופשוט יכול לצפות בסרט, או במונדיאל, או בגמר של כדורגל, בגמר של כדורסל, אפילו גמר של כוכב נולד. זה לא בדיוק חלום, זה פנטזיה שתתגשם. מהיום סקר גרופ מפעילה ומשווקת את המסך הגדול ביותר במזרח התיכון ובאירופה. המסך המוצב על הקניון הגדול ביותר בישראל.